בסדר, אתה מדבר אליי, לא למצלמה. מזרחה חופשי. אבל אני חושב פשוט, ספר לי מה קרה לפני. לפני הכל, כש... מה, מבחינת האירוע בבית שהיינו... איפה שאתה רוצה להתחיל? ראש השנה, שחר אומר לי, יש מסיבה של הנובה, בוא ניסע. אמרתי לו, תן לי רגע לראות מה קורה, היינו עכשיו בהרבה אירועים, בוא לאט לאט נחליט מה עושים. באמת חזרנו מארוחת חג, היינו אצלי, קנינו כרטיסים, ובאמת ציפינו כאילו לאירוע. עוד היינו בסיני אחרי זה... חיכינו שזה כאילו נסיים את סיני ולאירוע הבא שזה הנובה. ביום האירוע עבדתי בצהריים, הייתי בעבודה, היה יום שישי. באתי הביתה בעבודה עם גרדה. שחר היה אצלי, אכלנו ארוחת צהריים ביחד והכל. אמרתי לו, אני אחזור מארוחת שישי, אני הולך לנוח קצת כאילו לפני האירוע, כי אני לא... קשה לי להחזיק אירועים כאלה מהלילה עד הבוקר, אני צריך גם לשרוד את זה ואני לא יהיה לי איפה לישון והכל. הלכתי, היינו בארוחת שישי, עדיין הייתי עם מיגרנה, הגעתי הביתה, הלכתי לישון, קמתי באיזה 10, ראיתי שעדיין יש לי מיגרנה, חזרתי לישון, התעוררתי באחד. לקחתי עוד כדור, קצת התחיל להסתדר וזה, אכלתי ארוחת בוקר כביכול. ושחר בא, דיבר איתי, הגעתי לאמא שלי, ארגנו את הדברים, ובדרך דיברנו, נוריד את הציוד, נקים איזשהו מעל שלנו, משהו וזה, ואמרנו, לא, בוא נחכה רגע, נראה מה קורה בבוקר, נפגוש את החבר'ה שאנחנו מכירים, ונקים מקסימום צריך, אם לא נשאר אצלם. בדרך לשם, בכפר עזה, כבר התחילה להתהפך לי הבטן. לא יודע, זה לא היה משהו מוסבר. הרגשתי שכאילו משהו לא טוב. עכשיו, כשהתחיל לי הכאב ראש, היה שלב שרציתי להגיד לשחר, שמה, אולי אני לא אבוא, אני לא רוצה ללכת, לא עובר לי הכאב ראש, אני לא אתפקד. אבל לא רציתי שהוא ייסע לבד, כי ידעתי שהוא ירצה לנסוע. אז הרגשתי שאני מתאפס על עצמי והכל, וניסע והכל יהיה בסדר. הגענו למסיבה, מתפעלים מהרמת ארגון והסדר וכמה שזה מאורגן ויפה והכל כאילו, באמת, מושקע ברמה הכי גבוהה שראינו. כאילו, היינו במסיבות, שחר היה בפסטיבל גם, בחול, אומר לי, תשמע, זה רמה עולמית. מגיעים למסיבה בסביבות השעה 4:15, לא הורדנו כלום מהאוטו. ירדתי עם סוואטשרט, תיק גב ופאוץ'. שחר ירד בלי כלום. נכנסים למסיבה, עוברים את הסלקציה והכל, בידוק כרטיסים, בידוק ביטחוני, ופשוט נכנסים. עושים סיבוב, רואים את הכל, מתפעלים מכל מה שיש, מחפשים חבר'ה שאנחנו מכירים, אם הם הגיעו, איפה הם נמצאים. בינתיים אמרנו בוא נלך רגע לבר, ניקח איזה כוס בירה. לקחנו כוס בירה, עוד שחקנו קצת עם הברמן וזה, ועשינו סיבוב. בסיבוב כבר נהיה לי חם, כי בדרום, בלילה קר, אבל יש הרבה אנשים ואתה באקסטאזה וזה, אז נהיה לי חם, הייתי חייב להוריד את הסוואטשוט, וגם רציתי להוריד ממני את הציוד. לא רציתי להסתובב איתו, כי אין טעם, אני עם תיק ברחבה, סתם, מלא דברים, לא רוצה שיאבד משהו. בסביבות השעה לקראת 5, אמרתי לשחר, שומע, אני הולך לאוטו, תביא לי את המפתח, אני הולך לאוטו, אני שם את הדברים ואני חוזר. בינתיים, כשבאתי לקחת לו את המפתח, הוא אומר לי, בוא, יש פה חבר שאנחנו מכירים, בוא תגיד שלום וזה, ותלך. לקחתי לו את המפתח, אמרתי לחבר שלום, הלכתי לכיוון האוטו. באמת, במשך איזה חצי שעה, אני רק מחפש את האוטו, לא מוצא את האוטו. מתקשר לשחר, אומר לו, תשמע, אני לא מוצא את האוטו, יש לך איזה מיקום עליו?
בדיעבד אחרי שהגעתי לשחר, כבר ראיתי בהודעה שהוא שלח לי את המיקום. אני החלטתי לחזור למסיבה לבפנים, כדי לקחת את שחר איתי, שאם נמצא את אוטו ביחד, ונחליט משם מה עושים. יושבים באוטו שוטים, חוזרים למסיבה, מביאים ציוד. שחר ואני נפגשנו במסיבה, חזרנו לכיוון האוטו, מצאנו את האוטו, הוצאנו שני כיסאות ים כאלה, ישבנו בחוץ, שתינו. באו כמה חבר'ה שישבו אוטו לידינו, דיברנו קצת, קשקשנו, וקיפלנו הכל וחזרנו למסיבה. הייתי, הורדתי את כל הציוד, הייתי רק עם טלפון וסיגריות, שחר גם רק עם טלפון. כשחזרנו למסיבה, הסביבות היה כבר 5:30 לקראת 6. הלכנו, היינו קצת ברחבה, אני אומר לשחר, בוא, בא לי בירה. הלכנו, קנינו עוד איזה בירה, צחקנו גם עם ברמנית כזה, והמשכנו, אמרנו לה, נתראה יותר מאוחר, תראו אותנו עוד הרבה פה. נכנסנו לרחבה, אנחנו רוקדים, אני זוכר קצת כמה פרצופים שהיו איתי ברחבה, לא אנשים שאני מכיר. ושחר אומר לי באיזשהו שלב, לקראת השעה 6:20, אני אחסות רגע סיבוב. אמרתי, בסדר, אני פה, תהיה זמין בטלפון רק. שחר הולך, בדיוק התחילה גם זריחה, לפני שהוא הלך, הוא אומר לי, וואי, תראה איזה יופי הזריחה, וזה אמרתי לו, אוקיי, יפה מאוד, כאילו, הוא אומר לי, תראה איזה מהירות, כאילו, השמש עולה. והלך, באיזשהו שלב, לקראת השעה, לקראת 6:30, כמה דקות ל-6:30, אני מסתכל שמאלה, אני רואה את הזריחה, מתפעל מהיופי, והכל בשניות פשוט, כל היופי הזה הופך לכאוס. מתחים, יום העצמאות פי 4, זיקוקים באוויר, לא מבינים מה קורה, לא שומעים צבע אדום, המוזיקה עדיין עובדת, אף אחד לא אומר כלום, אף אחד לא נותן הנחיות. שחר מרים לי, מתקשר אליי, אני עונה לו. הוא אומר לי, אתה רואה את זה? אני אומר לו, כן. אמרתי לו, הוא אומר לי, בוא נחכה רגע, אולי תכף תפעל כיפת ברזל ויהיה בסדר. בינתיים בזמן הזה אני מבין שלא קורה כלום, וכיפת ברזל לא עובדת. אני פשוט אומר לו, בוא עכשיו לכניסות דחוף. במקרה, בכל הכאוס הזה והאנשים שרצים, אני רואה אותו. אני תופס לו את היד, ואנחנו רצים לכיוון הכניסות. בזמן הזה, כבר 6:35, אמא שלי שולחת לי הודעה, היי, מה קורה? יש בלגן בדרום, אני הכל בסדר איתכם. לא חשבתי פעמיים, התקשרתי אליה. אנחנו כבר היינו ממש ביציאה מכל הגידור של המתחם שכולם יושבים. קצת ליד הכניסות. אמרתי לה, כן, הכל בסדר, אנחנו רגע פה תופסים מחסה, משתתחים, אני לא רוצה לרוץ לכיוון האוטו, כי זה יכול להיות מסוכן אם נופלים רסיסים כאלה ואחרים, זה יכול להציע את הרכבים, ואני רוצה להגיע הביתה בשלום ובחיים. הכל עניין של שניות והחלטות של רגע, אני אומר לה, לא משנה, אנחנו עוזבים הכל ועולים על הרכב לכיוון הבית. רצים לאוטו, שחר עולה לאוטו, נוהג, שיירה של מכוניות ביציאה. זה היה שטח פתוח, יכולת לברוח מכל מקום, לא היה, היה פקק, אבל עקפנו את הפקק משמאל, והגענו ליציאה מהמסיבה, לכיוון הכביש, לפי הייתי כביש 232. אמרנו, טוב, שמים ווייז, יוצאים לכיוון צפון, לכיוון אלומים. עולים על הכביש, שיירה של מכוניות, הכביש זורם. בדרך לשם, בין בערי לאלומים, אני לא זוכר בדיוק אם זה לפני או אחרי הכניסה לבערי, היה מיגונית, בצבע כחול ירוק כזה מבחוץ, הייתה צבועה. נכנסנו, היו כבר אנשים בפנים, מישהו שם אמר לנו, יש פה איזה בחורה שהיא קצת בסטרס והיא נפקעת חרדה, אני ושחר היינו מפוקסים, כאילו, לא היינו שיקורים או משהו, באמת, היינו חדים על המצב, גם האדרנלין והכל מכניס אותך לסוג של פוקוס. נכנסים בפנים, אני רואה שתי בחורות יושבות נמוך בתוך המיגונית, ואחת מאוד מאוד לחוצה ובסטרס. היה לי בקבוק מים ביד, נתתי לה לשתות, הרגעתי אותה, דיברתי איתה, ראיתי שהכל בסדר, ניסינו באמת להרגיע אותה.
בינתיים הגיעו עוד אנשים למיגונית. אחת הבחורות שהגיעה למיגונית כנראה יודעת לטפל בנפגעי טראומה כאלו ואחרים, אז היא התחילה לשאול את השאלות הנכונות. וראיתי ככה שהיא שואלת את השאלות הנכונות והבחורה באמת נרגעת. בזמן הזה חברה שלה שישבה לידה התחילה להיכנס גם לסטרס. עכשיו בגלל מה שהיא דיברה איתה ושאלה אותה הבנתי פחות או יותר מה לשאול גם. אני ושחר התחלנו לדבר איתה, להרגיע אותה, באמת שאלנו את השאלות הנכונות, היא סיפרה לנו. בזמן הזה אנחנו שומעים רעש מאוד מאוד חזק של מטוסים. באמת עברו איזה שני מטוסים, זה קצת הלחיץ אותן, היה צרחות קצת בתוך המיגונית. והתחיל להתאסף הרבה מאוד אנשים. היה לי מאוד קשה להישאר בתוך המיגונית. ומרוב הדחיסות של האנשים. אז שחר נשאר בפנים לטפל בה, ואני יצאתי החוצה. עמדתי בכניסה למיגונית, הסתכלתי לכיוון הכביש היציאה לכיוון צפון, ובזמן הזה אני מקבל התראות בוואטסאפ מאנשים שאני מכיר, מקבוצות שאני נמצא בהם, וככה אני מקבל עדכונים חיים מהשטח. לא חדשות, לא שוטרים, כלום. משם אני מבין שיש כנראה חדירה של מחבלים, ואי אפשר להישאר בשטח, ואנחנו חייבים לזוז משם. השעה הייתה, אנחנו הגענו למיגונית בשעה 6:50, בסביבות השעה 7:10, 7:20 יצאנו מהמיגונית. שחר בא לחפש אותי כי הייתי בחוץ, הוא דאג לי, הוא ראה שאני בחוץ, אמרתי לו, שחר, בוא, נשים מפה, יש חדירה של מחבלים. עולים על הרכב, אני נוהג, אמרתי לו, אני נוהג, תן לי. נסענו לכיוון צומת אלומים, כיוון צפון. שיירה של מכוניות, בדרך אנחנו רואים אנשים מתחילים לפרסס, עושים לנו מיד, פרססו. יש חדירה של מחבלים. לא הגענו לצומת, פרססנו, שחר עוד התעצבן עליי שאני מאוד שענן ולא נותן, לא נכנס כאילו, עושה את הפרסה ולא לתת לאנשים אחרים כאילו לעבור אותנו ושלא נהיה אחרונים גם. אני מטבעי לא יכול, גם דאגתי שבמצבים האלה, כשהכל בלחץ וסטרס, שלא יהיה איזה חס וחלילה תאונת דרכים, וזה המצב הכי גרוע להיות בו כשנופלים טילים. וממש פרססנו, אמרתי לו, אנחנו צריכים להיכנס לאיזה קיבוץ קרוב. נכנסנו, לקחנו ימינה לכיוון קיבוץ ברי. נכנסנו, הגענו לשער, מולנו היה הרכב, השער היה סגור. בחורה שברכב מלפנים ירדה ובדקה אם יש שומר בשער, שיתנו לנו להיכנס. ראינו שזה לא קורה, שחר אומר לי באיזה שלב, פשוט סע מפה. שמתי ברוורס, הסתובבתי ונסעתי. נסענו לכיוון המסיבה, לכיוון רעים. בכניסה למסיבה כבר נוצר צוואר בקבוק עם כל הרכבים שהיו שם. אנחנו רואים בדרך, ליד המסיבה עובר נחל גרר, אז היה איזשהו סוג של תעלה, עם, איך זה נקרא, כמו נתיבי הפרדה כאלה, יש בטונדות כאלה שחוסמות, ואנחנו רואים שוטרים שמשתתחים. עצרנו ליד השוטרים, הוא אמר לי, תמשיכו לכיוון המסיבה, יש שם מיגונית, שחר עלה על הרכב ונהג. ניסינו לעבור את הצוואר בקבוק מהצד, לא הצלחנו, באיזה שלב אמרתי לשחר, בוא נעצור, בוא נרד רגע מהאוטו, אנחנו פה עם כולם, יש פה שוטרים, המקום נראה בטוח. בינתיים אמרתי להם, יש חדירת מחבלים, הבנתי מה, לאיזה כיוון צריך ללכת, מה לעשות. ירדנו מהרכב והלכנו למיגונית שנמצאת ליד הכניסה למסיבה. בינתיים מגיעים מכיוון צפון רכבים שעשו את הפרסה. יורדת מהרכב איזושהי בחורה שהיא עם בצרחות, שהיא פצועת ירי ברגל, אנשים מוציאים אותה מהאוטו, שוטרים. ולא התעמקתי ביותר מדי מה קרה, גם לא רציתי להסתכל יותר מדי. חיכינו ליד המיגונית, בזמן הזה אני מעדכן את אמא שלי בכל דבר, אנחנו בקשר רציף עם אמא שלי, לא טלפונית, אבל גם בהודעות, גם במיקומים והכל. בהחלטה של רגע אני מחליט שאנחנו לא נשארים שם יותר, עולים על האוטו ומנסים בכל דרך אפשרית לצאת משם. גם אם זה אומר לנסוע בשטח למקום שאנחנו לא יודעים. הפחד העיקרי היה, זה שאם אנחנו נוסעים לכיוון רעים, קצת יותר שמאלה, מזרחה, אנחנו נגיע בסוף לעזה, ולא רציתי. השוטר אומר לנו, קחו פה שמאלה בשטח, אנחנו יורדים שם בשטח, ונוסעים לכיוון צאלים וסורוקה, לכיוון מזרח. בדרך, רכבים מלפנינו, אנשים מסמנים לנו, תסתובבו, גם פה יש יריות.
כאוס מוחלט, אתה לא יודע לאן לנסוע. בזמן הזה אני מחליט שאני מרים טלפון למשטרה. אנחנו באוטו, הם לא עונים, הם לא עונים, עד שהצלחתי לתפוס אותם בקו. אני מתחיל להסביר לה שיש פה יריות, ושיקפיצו לפה את כל הכוחות האפשריים, כי המצב קטסטרופלי פה. יורים על אנשים, אין כוחות בשטח, הצבא לא פה, אנחנו בחוסר עונים. היא אומרת לי, אין שום בעיה, אנחנו כבר קרובים לכביש של המסיבה, אומרת לנו, תעצרו את הרכב, תרדו ממנו, תחפשו מקום מוגן. מצד שמאל שלנו זה ירידה לנחל, יש סוג של ואדי. מצאנו איזשהו מקום שהוא עם קירות מחול מסביבנו ועמדנו. באותו זמן הגיע איזשהו בחור שהיה מאוד מאוד בסטרס ובלחץ, וראיתי שהוא קצת מאוד ניסר, אמרתי לו, בוא, שב איתנו, אנחנו נוציא את עצמנו מפה, תהיה איתנו. היינו שם, אני בינתיים עם המשטרה על הקו, היא אומרת לי, אתם במקום, בזמן הזה היא ביקשה שנשלח לאיכון, שלחתי לאיכון, היא אומרת לי, אתם לא יכולים להישאר שם, תרדו יותר למטה לכיוון הנחל. בזמן הזה שהיא אומרת לי, אני מסתכל, אני רואה שתי שיחים כאלה שאפשר להסתתר בהם, נכנסנו לאחד השיחים, הבחור שהיה איתנו נכנס מאוד מאוד ללחץ, שכבנו בשיחים, אמר לי, תקשיבו, אני לא נשאר פה, בוא נצא מפה. אמרתי לו, אין בעיה, אנחנו יוצאים. עולים לכיוון השביל שהשארנו את הרכב, בזמן הזה התחלנו כבר לשמוע את היריות מאוד מאוד קרובות אלינו. ממש, מחזה מצמרר, אתה רואה אנשים עוזבים את הכל, רצים כמו עכברים, כאילו, לא כאילו, יורים עליהם, ממש, כמו מטווחת ברווזים. אנחנו מתחילים, אני, שחר עוד אומר לי, בוא נעלה לאוטו, אני אומר לו, עזוב את האוטו, תתחיל לרוץ. פשוט רוץ. אנחנו מתחילים לרוץ, שחר מאחוריי, הבחור שהיה איתנו בשיחים גם מצד ימין שלי, והצרועות לא מפסיקים, לא מפסיקות, מפסיקים, כאילו, ירי לכל מקום. אנחנו, שחר אומר לי, תעצור רכב, תעצור רכב. אני רואה מיניבוס, פשוט נוסע בשטח, ואני צועק לו, עצור, עצור. הוא עוצר, פותח את הדלת בתוך הרכב, מלא אנשים, אומר לי, עלו, פשוט תעלו לאוטו. אנחנו עולים לאוטו, אני עולה ראשון, אנשים כבר שוכבים על הרצפה, אנשים על הכיסאות, יושבים נמוך, מסתתרים. אני יושב ממש מאחורי הנהג, מצד ימין שלי שתי זוג פצועי ירי שהנהג כנראה אסף בדרך, מימין עוד שתי אנשים. ואנחנו עולים לרכב שחר מלפניי, מתחילות יריות, אנחנו משתתחים, והנהג בקור רוח, באמת, פשוט נוסע. אני בינתיים מנסה להבין מה קורה, אני בודק מה עם החבר'ה לידי שהם פצועי ירי, הוא אומר לי שהכל טוב, אני מסתכל, הוא לא מדמם, הבחורה לידו סיפרה לי שחטפה כדור, אני מסתכל גם, אני שואל אותה, את מרגישה איזשהו משהו מדממת, והכל אומרת לי לא. אני מתקשר למשטרה שוב, הם עונים לי, כי היא ביקשה הבחורה, זה כנראה הרגיע אותה, והיא אומרת לי, פשוט סו לכיוון סורוקה. תגיד לנהג שיסע לכיוון סורוקה. אני לא יודע מאיפה הוא יודע מה הדרך, איך הוא ידע לאן לנסוע. פשוט נסע, במשך חצי שעה אנחנו נוסעים, ומנסים להבין, אנחנו משתתחים. אני יושב על איזה מישהי, אני מסתובב אליי, אני אומר, אני מתנצל, אין לנו מה לעשות, כאילו, היא אומרת לי, לא, הכל בסדר. ואנחנו מגיעים לצומת צאלים. מצד שמאל יש תחנת דלק, וברגע שאנחנו עולים לכביש ומגיעים לצומת, כבר מולנו כוחות משטרה עם נשקים מכוונים עלינו. מחשבה ראשונית, אני רואה בחור שיושב לידי עם חולצה טיפה לבנה, אני אומר לו, תוריד את החולצה ותוציא החוצה ותנופף להם, שידעו שזה אנחנו. כולם צועקים, אנחנו ישראלים, אנחנו ישראלים. הם פשוט אומרים לנו, אתם לא יכולים לעבור מפה, אנחנו אומרים, אנחנו חייבים להגיע לסורוקה, יש לנו שתי פצועי ירי. קחו פה ימינה לכיוון קיבוץ צאלים, יש להם מרפאה, יטפלו בכם. אנחנו מגיעים לשער, כוחות של היישוב, כיתת כוננות, וכנראה יחידות של צהל היו שם. גם, אנחנו נשקים שלופים עלינו, אנחנו מסבירים להם שאנחנו ישראלים. הרב שץ של המושב קיבוץ פוגש אותנו, מסביר לנו שיש פה מרפאה ויקבלו אותנו ויטפלו בנו.
אנחנו יורדים מהרכב, אני מתקשר לאימא שלי, שעה הייתה 20:50, משהו כזה. ואתה מתחיל להקל ולהבין שברחת מהתופת, ומה היו הרגעים שהצילו אותך, וההחלטות הנכונות שלקחת הביא אותך היום למקום שאתה בטוח. אנחנו מדברים עם אמא שלי, היא בהתקף חרדה גם, היא בוכה, אחי מדבר איתה, אנחנו מרגיעים אותה ואומרים לה שהכל טוב. בזמן הזה אני מתקשר לאחותי, מרגיע אותה גם, מסביר שאנחנו בקיבוץ צאלים ואנחנו במקום בטוח, מטפלים בנו. החבר'ה מהקיבוץ קיבלו אותנו בזרועות פתוחות וחמות, בנונשלנטיות, הם חיים את זה יום יום, התנהגו כרגיל, לא בלחץ, עם חיוך על הפנים, שאלו אותנו אם אנחנו צריכים לאכול משהו, לשתות משהו, אם אנחנו רוצים לישון איפשהו. בואו נעבור רגע ממרפאה לחדר אוכל, יש שם ממד, תחכו שם, עוד מעט יגיע אוכל, הביאו לנו בקבוקי מים, מתנים לטלפון, בדקו שאנחנו הודענו למשפחות שלנו שהכל בסדר, היו איתנו בקשר רציף כל הזמן, לתת לנו את הרגשת ביטחון, אם זה הרבשת של הקיבוץ שמספר פעמים נכנס והסביר שאנחנו נמצאים במקום בטוח ויש פה כיתת כוננות וכוחות של צהל וזה רחוק מאיתנו ובגזרה המערבית הכל שם חם ועדיין נלחמים וזה לקראת סיום. וישבנו שם שעות בלי יכולת לדעת מה קורה. מדי פעם אתה שומע בומים, קצת יריות מרחק מסוים, לא מבין מה קורה, אף אחד לא מעדכן. נכנסים מדי פעם לאינטרנט לבדוק, לפתוח ערוצי חדשות, כאוס מוחלט, חוסר אונים, אי ודאות. מטפלים באנשים שמאוד בסטרס ומחפשים את יקיריהם, מנסה בכל דרך אפשרית לדאוג למי שאני יכול. באיזשהו שלב אומרים לנו שיש ציר בטוח ואפשר לעלות לכיוון צפון, שהמשטרה הבטחה אותו והצבא, וצריך להתארגן על הסעות, לראות איך עוזרים. הרבשץ של הקיבוץ מכנס את כולנו באיזשהו חדר שם, ומסביר שזה הזמן להיות מאוחדים, ומי שעולה לכיוון צפון ויש לו רכב ויכול לקחת אנשים לאיזשהו מקום, זה הזמן. באמת, כל חברי הקיבוץ עזרו, כל מי שיכל לקח, אנחנו במקרה היה איזה בחור בקיבוץ שהוא בן קיבוץ, שהוא והבת זוג שלו עלו לו הורים שלה, והחליט שיש לו מקום והוא לוקח אותנו. ממש נסענו איתו, בכביש 6 היה איזה פקק שעמדנו בו איזה שעתיים, סביבות השעה 7:40 ירדנו במחלף ניצני עוז, אמא שלי ואחותה באו ואספו אותנו, ואתה מגיע הביתה, ואתה רואה את כמות הטלפונים וההודעות והמידע שאתה מקבל, ומנסה להבין מה קרה ולהקל, וזה פשוט לא נתפס. כאילו, לקח לי, אני עדיין לא מבין את גודל הנס שהיה לנו, אם זה המיגונית שבחרנו ללכת ממנה, אם זה השער בריש היה סגור, זה החלטות שבחרנו שקיבלנו אם לא לצאת ראשונים, זה הנהג מיניבוס שבא לנו משום מקום, זה היה המלאך השומר שלנו, היה שם איזה רגע ששאלתי את עצמי, יש פה עשרות אנשים אם לא מאות שרצים, והוא פשוט בחר ועצר לנו. כאוס מוחלט, כאילו, באמת, רק רציתי להגיע הביתה, להחזיר את אחי הביתה, לראות שאם, להראות לאמא שלי שאנחנו בחיים, והכל בסדר, ושיצאנו משם בנס. וזהו. כאילו, אין לי מה להוסיף יותר, אתה שומעים הכל בחדשות ורואים מה קרה, אנחנו מנסים לחבר את הפאזל במקומות שהיינו, ומנסים להבין מה קרה אחרי שעזבנו, מה עלה בגורלם של האנשים שהיו, או לזהות פרצופים או רגעים, את מי ראינו, את מי לא ראינו. מתקשרים אליי הרבה אנשים שמחפשים את יקיריהם, לנסות אולי לראות ראיתי, לדלות קצת מידע, משהו, פיסה, כדי שיוכלו לאחז בה. ולפעמים אני חסר אונים, כי אין לי מה להגיד, כי אני לא יודע.
או שראיתי ועזבתי ואין לי תשובות. וזהו. כאילו, זה הסיפור שלנו. זה החוויה הנוראית שעברנו. הרבה מחשבות תוך כדי, הרבה מחשבות קדימה, או מה היה, איך היה. אין לי תשובות לתת יותר מדי על דברים שאני לא הייתי ואני לא יודע. רק יכול להגיד שבאמת יצאנו משם בנס. כאילו, עוד יהיה איזה קבוצה כזאת שיקראו לה שורדי או נפגעי פסטיבל נובה. גם מסיבה ברעים. מאז אני מחובר לטלפון, לערוצי החדשות, לקבוצות שפתחו, לנסות לעזור כמה שאני יכול, בכל מידע שאני יודע. יש לי חברים שקיבלו צו 8 וירדו, חברים מהצבא שהם שוטרים, שהם הגיעו למקום. ובאמת, אני מאחל לכולם שרק ישמרו על עצמם ושנצא מזה חזקים ומחוזקים. כאילו, זה טירוף, מה שאני עכשיו. עזרה נפשית. כרגע אני לא מרגיש שאני צריך, כי אנחנו כל הזמן מדברים על זה, וטפו טפו, אני ישן טוב בלילה, אין לי פלשבקים, לא עולה לי כלום. לא נחשפנו גם ליותר מדי דברים קשים. בכל מהלך האירוע הזה אני יכול להגיד רק שאין רגשות. באמת, אתה חסום רגשית מכל דבר, האדרנלין מציף אותך. מחדד את החושים עצמם, אז גם לא הייתי בסטרס כזה או אחר. נשמע שהיית מאוד שקול. כן, היינו מאוד שקולים. ובאמת, כל הזמן על זה. לא הציף אותי בשום רגשות כאלו ואחרים של פחד, כאילו זה הזוי, אבל אתה אמור לחטוף את זה, אבל לא היה שם. היית שם, אם זה אפילו להתנצל לבחורה. כן, הייתי שם ב100%. לא עניין אותי מה המצב שלי, כי ראיתי שאני נושם, אני חי, אני מפוקס, לא נפצעתי, הכל טוב איתי, דאגתי לשתות מים, לאכול, ובאמת, כל האנשים שהיו שם, שהם היו התקפי חרדה, היה חשוב לי לנסות לטפל בהם. כל הזמן רצה לי המחשבה הזאת בראש, הם בטח חושבים שהוא מפה כאילו, והם לא מבינים שהוא בא איתנו. כן, כי באמת זה היה... אנשים פשוט חסרי אונים, מחפשים את החברים שלהם, לא יודעים, באמת היה שם איזה בחור, אמר לי, תשמע, אני לא מוצא את החבר שלי, אמרתי לו, ניסית להתקשר אליו, והוא אומר לי, כן, אמרתי לו, תביא לי את הטלפון שלו, אני אנסה גם, מה אתה צריך, איך אני יכול לעזור לך? אני צריך מתן לטלפון, הבאתי לו מתן לטלפון, זה בחור שבן 19, יצא לחופשה מהצבא, כי היה חג, יום שבת, באיזה שלב הוא נעלם לי, הוא שם את הטלפון בטעינה, והטלפון שלו לא מפסיק לצלצל, ואני מחפש אותו. ואני רואה אותו שוב בממד, ואני אומר לו, היה לך טלפון? אז הוא אומר לי, זה מהצבא, מתקשרים אליי. אמרתי לו, למה, מה? הוא אומר לי, אני עדיין בשירות סדיר, כנראה רוצים לקרוא לי לבסיס. אמרתי לו, פאק את הבסיס, כאילו, אתה פה, אנחנו במלחמה, זה לא משנה. יש לך לאן לחזור? הוא אומר לי, אני גר באשקלון, אני גם לא יודע מה קורה שם. פשוט, לא יודע, אנשים שהיו שם וחזרו, חלק מדברים, חלק לא מדברים, אני יכול להבין אותם למה הם לא רוצים לדבר, כאילו... זה חוויה לא קלה. הרבה אנשים בסטרס, בלחץ, בבית, כפי חרדה. כן, לא, זה זה שאתה באמת לא היית בסטרס והיית מפוקס. לא, הייתי מפוקס על זה. משהו ענק. גם אחי היה. כל מיני קטנות, כמו שאתה אומר, שהיית... לא יודעת, שאמרת לו במיניבוס, להוריד את החולצה, היו שם הרבה מחשבות. המחשבות האלה שאתה ישר... שאתה קולט בדיעבד מה עשית, איך פעלת, וזה מה שהציל אותך, כאילו. מחשבות הישרדותיות. זה גם קשה כל הזמן להגיד ששרדת את זה וניצלת מזה, כי יש אנשים שלא... לצערנו לא חזרו משם. לא חזרו, והלוואי, ויכולנו לעשות משהו עם זה. או איכשהו, כאילו, אני מתעסק הרבה פעמים בשאלה, למה לא אמרת כלום, למה לא עשית כלום, למה לא לקחת, אבל... באמת, המזל, ואני אומר את זה בזהירות, המזל שלנו זה שהיינו רק שניים, ואני לא יודע איך היינו מתפקידים אם היינו יותר משני אנשים שצריכים להגיע הביתה בבטחה. כי באמת זה יותר קל.
זה אתה ועוד מישהו. כי מספיק שזה חבורה של אנשים, וזה... זה יותר מדי, זה אחריות יותר מדי גדולה, לנסות לשמור על קבוצה כזאת גדולה של אנשים. כן, כן. אני לא עניין אותי כלום, לא אכפת לי אם אני יוצא משם בחיים, לא בחיים, אני רק היה חשוב לי להחזיר אותו הביתה, כי זה הבן אדם שהכי יקר לי כרגע, והוא פה איתי, ואני חייב אותו, אני חייב להראות לאמא שלי שיצאנו משם ושרדנו את זה. כאילו, אני לא יכול לתת לה לשאת עוד דברים קשים, כי מספיק היא בסטרס, היא לא יודעת, וזה מה שיש, וחשוב שידעו שקהילת הטרנס בישראל זה קהילה מאוד מאוד חזקה ומחוברת, ואנשים שמגיעים לשם זה אנשים שאתה רואה פעם אחרי פעם במסיבה ומכיר אותם משם, אנחנו לא מכירים לפני ולא יודעים, ומה שהמשטרה עושה מבחינת כל התנאים שהיא מציבה להם כדי להקים מסיבה כזאת או אחרת, מגלל האירועים עצמם שקרו במסיבות שזה לא בשליטתם והם לא אשמים המפיקים. ודרך אגב, המסיבה הייתה שם כי זה המקום היחידי שהמשטרה מאשרת. לפני שבוע הבנתי שגם הייתה שם מסיבה, כמה ימים לפני. זה מקום מאוד מוכר של מסיבות. יש עוד הפקה שגם עושה במקום שכל הזמן אני והכי צוחקים עליו שאנחנו עוד פעם נוסעים לשם, כי זה מה שמשטרת ישראל מאפשרת. מבחינת התנאים, נשפך הרבה מאוד כסף על האירועים האלה כדי להבטיח את ביטחונם של המשתתפים באירוע. וצריך לשנות את המדיניות הזאת, וצריכים להבין שאי אפשר לבצע מסיבות במקומות שהם מאוד מאוד מסוכנים, כמו פה, שהיה קרוב מאוד לעזה. אמנם מקום יפהפה, אבל הרמת סיכון שם היא מאוד מאוד גבוהה. ואי אפשר, יש הרבה שטחים מאוד מסודרים שאפשר להקים בהם מסיבות. פשוט צריך קצת לשחרר את הרסן מאיתנו, מהקהילה של הטרנס, מאנשים שבאים באמת באהבת חינם לרקוד, ליהנות ובאמת להשתחרר. זה חלק מזה. אני בן 31, מאז שאני זוכר את עצמי צעיר, אני בא בשביל המוזיקה. ליהנות מהרגעים, אתה מכיר אנשים, אתה באמת מרגיש משוחרר עם כל הלחץ יש פה, אם זה לחץ ביטחוני ואם זה לחץ כלכלי, זה כמה שעות של שקט ונרוונה, באמת, כאילו... בטח, צריך את זה. זה חשוב. זה חשוב, ואז אתה אומר, המשטרה מזיזה את כל זה... לא נותנת את האופציה ואת האפשרות. השטחים היחידים זה ליד עזה. כן. פשוט הזוי. ואז גם היא לוקחת משם את הצבא. שוב, גם חשוב שתדעו, אין לי תלונות למשטרה. הם היחדים שתפעלו את האירוע. בגלל ההגבלות האלה היה הרבה כוחות משטרה, האירוע היה מאורגן בצורה הכי טובה, ובאמת, זה הרגיש כמו פסטיבל בחול. ההפקה עשתה הכל כדי להבטיח את ביטחוננו, גם אחרי שהתחיל כל הבלגן. המשטרה הייתה שם, הם נתנו את המענה הראשוני. שוטרים שאיבדו את חייהם בקרבות שניהלו שם, אבל הם גם היו חסרי אונים, אבל הם נתנו את המענה הראשוני ובאמת ניסו להציל כל בן אדם שהיה שם, גם אם זה היה במחיר חייהם. אז אין לי טענות, בעצם אין לי טענות לאף אחד, כי אני לא יודע מה קרה ולמה הכוחות של הצבא לא היו. אני רק יודע שאלתי את עצמי באיזשהו שלב, איפה הצבא? כאילו, זה הגזרה הכי חמה שלנו. יש פה מאות בסיסים. כלום. לא כוחות של צהל, לא טנקים, שתי מטוסים, זה מה שהיה באוויר. איפה אתם? כאילו, למה? אבל זה לא אשמתם, באמת. אנחנו לא יודעים מה היה. ספציפית. אין פה אשמים. אנחנו עכשיו צריכים להיות מאוחדים ומאוגדים ולחזק את מי שצריך ולשמור על יקירנו, זה הכי חשוב. כאילו בסוף זה מלחמה על הבית. אין לנו מדינה אחרת לחיות בה. ומה אתה עושה היום, שבוע? אני בבית. אני פה עם אמא שלי, עם משפחה שלי. לא הולך לעבוד כי מאוד קשה לי
לספר את הסיפור כל הזמן, אני כבר עייף ממותש ומותש מזה, אני רק מחכה לרגע שאני אוכל רגע לשים את הראש, לשמוע מוזיקה, כי גם את זה אני לא יכול היום. באמת, מוזיקה זה הדבר ש תמיד נותן לי את הפינה השקטה והחמה, ואני לא מסוגל לשמוע היום כלום. כאילו, אם אני שומע טרנס, זה מזכיר לי. אם זה לשמוע היפ-הופ, זה מה ששמענו בדרך למסיבה, אם זה שירים בעברית שהם עצובים, ואני לא יכול לשמוע אותם. אתמול ישבתי פה עם אוזניות, ואני אומר בחטרה, אני לא יכול לשמוע כלום, כאילו, אני לא, סתם את האוזניות האלה. אני שם שיר, עובר לחדשות ולראות מה קורה, ואין. הראש לא מפסיק לעבוד, אתה מנסה לבנות פאזל במקום שהיית, להבין מה קרה שם, ולא מצליח לבנות מה התמונה כוללת עדיין. למה זה חשוב? אני מרגיש כמו איזה הלום קרב שהיה בקרב, ונמחק לו חלק מהסצנה והסרט, ופשוט מנסה להרכיב את זה. כאילו, גם בשביל אלה שלא מוצאים אותם, שמהפרצופים היחידים שאני זוכר, ולדעת מה עלה בגורלם, כדי גם לתת תשובות לאנשים שחיפשו אותם, והמשפחות שלהם שהתקשרו ודיברו ודיברנו, ובאמת נתתי להם מידע על כל מה שאני יודע, ופשוט הראש לא מפסיק לעבוד, כאילו. אני לא יודע אם זה עדיין, הסימון עוד נפל, או שהצלחנו להבין או להקל את זה, אבל טפו טפו, אני באמת לא עולים לי פלשבקים, אין איזשהו חרדה או פחד או רצון. אני באמת, מה שאני רוצה כרגע זה להיות בבית עם המשפחה שלי, להקל את האירוע, להבין, להרים את עצמי, לאסוף את השברים, כאילו. גם כשקשה על אנשים שאתה שומע שהיו שם וכבר לא איתנו, פשוט לנסות לחזור לשגרה. שגרה רגילה ומציאות, מה שנקרא, back to reality. מגיע לך שגרה. כן, שכל זה ייגמר. לדעתי על כל המסע הזה. לא, אני לא מחפש, זה לא לא מחפש, אבל מגיע. חשוב לי שכולם באמת יהיו בריאים, ובאמת מה שאפשר לעשות. באמת, כל מי שיש לו איזה פיסת מידע כזאת או אחרת על אנשים שראו, שמעו, ליבי יוצא לאנשים שלא מוצאים אותם, באמת, כאילו למשפחות שלהם, יצא לי לדבר עם אנשים, ואני חסר עונים כי אין לי מה להגיד להם, ואני לא יודע. אז באמת, כל מי שיש לו מידע כזה או אחר, צילם סרטונים מהאירוע, גם אם הם קשים, ואתם לא רוצים להפיץ יותר מדי, תנסו לראות מה האנשים שהיו במסיבה לבשו, איך הם היו נראו, אם יש חלק מהתיעודים שעשיתם שהם נמצאים, המשפחות צריכות את המידע הזה. גם אם המידע הוא קשה. זה לפחות משהו. להישאר באוויר זה חוסר אונים מוחלט. אתה מי שלא היה שם לא יבין את החוסר אונים הזה. אתה נמצא בשטח פתוח, יריות מכל כיוון, אין לך איפה להסתתר, אין לך אמצעי הגנה. כאילו, יורים עליך, זה נשק חי וחם, אתה לא יודע מה יקרה, יש טילים באוויר, יש יריות, אתה לא מבין מה סדר גודל האמל"ח שיש למחבלים, ופשוט חוסר אונים אחד מוחלט, כאוס, בלגן, מטורף, אנשים רצים לכל כיוון, צרחות, אם זה בחורות שצורחות, גברים שנעצרים כי הם קופים במקום. באמת, אנשים שם אין לי מה להגיד, כאילו. יש תגובה מאוד טבעית של חוסר, בגלל חוסר האונים, של חוסר תגובה גם. זה מה שמדהים, שכל הזמן הגבת. להחליט להישאר, להחליט לחכות. כל הזמן אמרתי לעצמי, כאילו, זה שאתה תיכנס ללחץ לא ירגיע את אחיך. כי ראיתי שהוא באיזשהו שלב גם הוא קצת נלחץ מזה. אני באמת ניסיתי להישאר רגוע כל הזמן, גם אם זה בתחושות פנימיות לפעמים של לחץ. לא נתתי לזה מקום. גם היה חשוב לי שאמא שלי תדע מהכל, באמת, קשר טלפוני, הודעות, מיקומים, גם כדי להרגיע אותה. וגם לתת תחושת ביטחון לאחי, שהכל בסדר.
פשוט באיזה שלב הוא זורק לי כזאת הערה של, אתה מבין שכאילו זה יום כיפור 2 מה שקורה פה, ואני אומר לו חד משמעית, כאילו, איפה הצבא? למה אף אחד לא עושה כלום? כאילו, בוא רק ניסע מפה, באמת, בוא רק ניסע, ניכנס לאיזה יישוב ונהיה במקום בטוח. כאילו, לא יודע, מפה נחליט מה עושים, אבל אי אפשר להישאר פה, זה שטח פתוח, זה מטווח מה שקורה פה. אתה חייבים לצאת מפה, צריך לברוח מפה, כאילו, פשוט זה לא... אין מה להישאר בשטח. לא צריכים להיות גיבורים ולנסות להילחם, או פשוט צריך לנוס מפה ולהציל את החיים שלנו בכל דרך אפשרית ולהבטיח את זה שאנחנו נחזור הביתה בריאים ושלמים. וזה מה שקרה. לא היו ויכוחים בדרך, כלום. כל דבר שמישהו אמר אחד לשני, קיבלנו בהבנה. עשינו סיור מוחות עם עצמנו, מה עושים, לאן עושים, מה קורה. ופשוט האינסטינקטים האלה הם מה שהצילו אותנו, כאילו, באמת. שמירה, מישהו מלמעלה שם פשוט החליט שזה לא היום שלנו, זה לא הזמן שלנו ללכת מהעולם הזה. ורץ לך הרבה דברים בראש, אם זה, אם זה... מה קורה אם אחרי שהבנו שיש מחבלים וחוטפים אנשים, מה קורה אם אנחנו נחטפים, כאילו... סרטים רעים בראש, אתה מריץ לעצמך לפעמים ומבין שזה לא... זה לא יקרה, כי אתה לא תיתן לזה לקרות. או מה קורה אם נתפסים, או מתחילים לראות, ואתה נפגע, או... באמת, כאילו אנשים באדרנלין מטורף, גם פצועי ירי, לא מרגישים כלום, פשוט רצים על חייהם, צרחות, ירי, מכל כיוון. פשוט כאילו... אין לך מה לעשות. עכשיו אתה פה, אתה בבית, אתה בטוח. והתוכנית הצליחה, זאת אומרת, מה באמת, המלאכים האלה שפשוט... הוא היה באמצע השטח, כאילו, ענה הזה? מה זאת אומרת? בדיעבד מסתבר ש... הוא איזה סוג של מונית, בחור מרעת, בדואי, שלקח חבר'ה שגרים בבאר שבע למסיבה, כנראה חיכה להם באיזשהו מקום, פשוט בא ואסף אותם. היו איזה ארבעה חבר'ה שם, הם ישבו מקדימה גם, הנחו אותו לאן לנסוע. פגשנו אותם בצאלים, ישבתי גם, דיברתי איתם, שאלתי אותם, זה המונית שלכם? הוא אמר לי, כן. אמרתי להם, תקשיבו, אתם הצלתם לנו את החיים, שפשוט אמרתם לו שיעלה אנשים, כאילו, זה לא... פשוט... הוא שמר על קור רוח. עוד היה איזה שלב שהוא כאילו... הוא גיחך על איזה... הוא אמר שם שכאילו, הפכתם את הרכב שלי לרכב 4x4, כאילו. ואת יודעת, באירוע עצמו, וטיפה של כזה צחוק או הומור כלשהו כדי להפיג את המתח. ובאמת, כל מי שהיה שם, אני לא זוכר את הפרצופים יותר מדי של האנשים עצמם, כי באמת היה כאוס מוחלט. אני לא יודע מה קרה עם הפצועים אחרי שהגענו למרפאה, כי אמרו לנו מהמרפאה כמה מטרים משם, כן? פשוט קשו לחדר אוכל. חשוב שידעו שאנשי הדרום יום יום חיים את המציאות הזאת, וזו מציאות לא קלה, ומתנהגים בנונשלנטיות, מתהלכים בקיבוץ כאילו זה החיים עצמם, וזה החיים עצמם, כאילו מי שלא מגיע משם ובסטרס מוחלט מבין שזה מצב לא תקין. קיבלו אותנו בחיבוק גדול וחיוך, ובאמת, יצאו מגדרם עם זה לבוא ולהגיד לנו, בואו, תהיו במקום קצת יותר מוגן, אתם רוצים מקלחת, אתם רוצים לשים את הראש משהו, קחו טלפון, אוכל, מים, הכל, מה שאתם צריכים, דאגו לנו לבגדים, לאוכל, אם זה אנשים שהסתובבו והלכו והכינו בבית אוכל ופשוט הביאו, לא היה חסר לנו כלום. הם פתחו את המקולת שהייתה שם ליד, קנו מכספם, לא ביקשו תמורה לכלום,
כאילו זה היה, אני מספר לך את זה ואני עם צמרמורות, כאילו, כי זה לא, זה, זה לא מצב רגיל, ו, ופשוט דאגו לנו, כאילו אנחנו ילדים שלהם. היו שם בסביבות המאה ומשהו איש, ספציפית במקום שאנחנו היינו, לא היו כל כך הרבה אנשים, כי חלק שכבר הגיעו, משפחות כאלו ואחרות קלטו אותם, וניסו קצת להוריד להם את מפלס הפאניקה והכל. כן. אני מכל אירוע רע שקורה, חושב לפעמים על הטוב. יכול להגיד ש... יצא לי להכיר ולפגוש אנשים מדהימים, באמת. אם זה חבר'ה מהאירוע שהיו גם, חבר'ה מהקיבוץ, באמת. זה עצוב, אבל המפגש הזה והחיבור הזה שנוצר הוא... לא, זה משהו טוב. כן.